המודיעין הצבאי המצרי שעסק בסיכול הטרור בסיני. הסוער הילל ביסן, שנפצע אנושות מכדורי אקדחו של האסיר שהתבצר בחלר רימונים לפני כחודש, הוא מדבר היום לראשונה, מודה לרופאים שהצילו את חייו וגם למשפחתו. נזכיר אותה משפחה שאיבדה כבר בן אחד את אחיו, סוער אף הוא, באסון הכרמל. הכתבה של יעל עודן. חודש הם ישבו ליד מיטתו וחיכו. התפללו שיתגבר, שלא ימות. אחרי שג'לאל נספה באסון הכרמל, הם לא יכלו לשאת את המחשבה שיאבדו גם את אחיו הילל, הסוער שנפצע אנושות באירוע הירי בחיל רימונים. הגעתי לפה למצב קשה, אפילו קשה מאוד. הייתי בתרדמת של חודש. בחודש הזה דיברתי עם אחי ג'לאל, שנהרג באסון הכרמל. שאמר לי, כמובן תעשה את זה, צריך לגדל את הילדים. ג'לאל הניח אחריו אישה ושני ילדים, הילל, הוא כמו אבא בשבילם. אני, אשתי ואשתו מגדלים את הילדים והאחים שלי, אז אמר לי, כמובן, אני לא רוצה שתמות. וגם בן קטן יש לו, כששואלים עליו, הוא סוף סוף צוחק. הוא הגיע, אבא בהתחלה לא זהה, היה לו קשה, ואז התחיל לזהות, שחקתי איתו קצת. האסיר סמואל שיינביין ירה בהילל ובסוהרים נוספים כשהתבצר בשירותים באגף שבו הוחזק. הילל נפגע בחזהו במשך שלושה שבועות נע בין חיים למוות, כשהרופאים נלחמים על חייו. זה בהחלט תהליך איתי של החלמה מפציעה כל כך קשה. פציעה שהיא צריכה, מעבר לניתוח הראשון, גם ניתוח שני במהלך היממה הראשונה לאשפוזו. הוא נזקק לעירוי דם מסיבי. לדעתי, מעל 40 מנות דם נתנו במהלך היממה הראשונה. וזה בהחלט יוצא דופן להיות כאן איתכם וכאן איתו, עם המשפחה. להילל צפויים עוד שבועות שיקום ארוכים בבית החולים. על חזרה לשירות בבית הסוהר הוא עוד לא חושב עכשיו. עד שישתחרר, אולי סוף סוף נדע איך הרע מחדל הירי בכלא. חשד